בסרטונים הקודמים הדגשתי מאוד את העמידה שלנו מול כיתה, איך בעצם אני צריך להופיע, איך אני נמצא. אני מקבל תגובות וגם שאלות ממורים לגבי מה קורה כשתלמידים בכל אופן מפריעים. אז קודם כל אני עדיין חוזר לטיפים של העמידה יציבה, עמידה עם ידיים בצורה כזאת, היא מרכזת מאוד, היא מחזירה מאוד, כדאי קודם כל לתרגל את הדברים האלה. מעבר לכך, אם בכל אופן עדיין יש שם הפרעות שאנחנו לא צריכים להתגבר עליהן, אז אני בהחלט מציע ללכת למקום שקודם כל, כשאני מקבל הפרעה שהיא עוברת את הנורמל, בוא נקרא לזה, את משהו שהוא חריג, קודם כל נדבר על הדברים החריגים, אז קודם כל אני צריך לדעת איפה אני עומד במקום הזה מול התלמיד, שאני בעצם מקבל ממנו את האמירה, את ההפרעה או כל דבר אחר. חשוב לדעת, וזה מה שאולי הזכרתי בפעמים הקודמות ושאלו אותי על זה, כשתלמיד נמצא בסערה רגשית מסוימת, אני צריך לדעת להתנהל מול הסערה הרגשית שלו באופן הרבה יותר שקול והרבה יותר רגוע. כל הליכה למקום רציונלי ושכלי לא תענה על שום בעיה. זאת אומרת, ברגע שתלמיד נכנס לאיזשהו קושי רגשי מסוים, ולא משנה כרגע איך הוא מגיב, וגם הוא מגיב בחוצפה או בכל דבר אחר שהוא יכול להיות לכשעצמו בהחלט פסול. אבל השאלה היא איך אני מגיב לדבר הזה. צריכים להבין שאנחנו נמצאים בתגובה רגשית של הילד, וברגע שאני נמצא בתגובה רגשית, אני צריך להגיב אליו גם למקום הרגשי שלו. אני לא יכול להגיב אליו למקום השכלי, כי באותו רגע הוא לא נמצא. אני רק אומר בקצרה שבעצם אם אני מחלק את המוח לשני חלקים, יש לנו את המוח הקוגניטיבי, החושב, כל מה שבעצם מייצר לנו את כל התהליכי החשיבה והפעולה שאנחנו עושים, אבל מאחורה יושב לנו גם מוח הקטן שהוא מוח רגשי יותר. המוח הרגשי הזה ברגע שהוא נכנס לפעולה, הוא מכבה תאים בתוך המוח הקדמי. לכן כל תגובה שהיא לא תהיה תגובה רגשית לילד, היא לא תקבל שום מענה, ולהפך זה רק יכול להחריף את המצב. לכן במקומות כאלה בואו ננסה רגע להיות במקום שאני מנסה רגע להבין את הילד עם כל הקושי, לא לקחת את המקום הזה לפגיעה האישית שלי, אלא קודם כל להבין, הילד נמצא במצב רגשי. קודם כל, זה העבודה הראשונה שאנחנו חייבים לדעת לעשות אותה, לא לפעול במוח הקדמי שלנו. אנחנו לא יכולים לתת תגובה. לפעמים גם אנחנו נכנסים למצב רגשי כזה, ואז זה בכלל מצב רגשי מול מצב רגשי, שהוא לא נותן שום פתרון. כן האפשרות היא לנסות רגע להירגע, להגיד הילד נמצא במצב רגשי קשה עכשיו, אני מדבר אליו למקום הרגשי שלו. הרגשי שלו. אני יכול להגיד לו, אוקיי, אני מבין שקשה לך משהו. שאלה כזאת היא נותנת קודם כל רגיעה מוחלטת של הילד. בדרך כלל זה פותר, אני כבר אומר בניסיון 50% לפחות מהבעיה נפתרת. ברגע שאני פונה אליו ואני אומר לו, אני מבין שקשה לך משהו, באותו רגע הוא מתחיל לקלוט את הסביבה שלו. הוא מתחיל להבין שמשהו לא מתנהל נכון, ואז הוא יכול להתחיל להגיב ולהגיד מה קשה. ברגע שאני אנסה לאתר את הקושי שאני שומע, אז אני יכול גם להתקדם איתו לשלבים הבאים. קשה לי בסרטון קצר לתאר את הדברים, אבל ברגע שאני נותן את הפתרון ואני שואל אותו, אני מבין שקשה לך משהו. אם אני עושה תהליכה אליו, זה עוד יותר טוב. אם אני מסוגל להגיע קרוב אליו, להסתכל אליו, לא להיבהל, פשוט להגיד לו, אני מבין שקשה לך משהו, ואני אשמח או שתגיד את זה עכשיו אם זה רלוונטי, אם לא, נוכל לדבר על זה לאחר השיעור. באופן כזה אפשר מאוד מאוד להרגיע. אני יכול עוד פעם להגיד מניסיון שברגע שפונים באופן ישיר לילד ושואלים אותו מה קשה לך, או אני מבין שקשה לך משהו ואני אשמח לשוחח איתך על זה, בדרך כלל זה יביא את הפתרון. בהצלחה לכולם, וכמובן עוד פעם, התרגול פה הוא קריטי, הוא חשוב, כדאי באמת לנסות להפעיל את הדברים האלה, כל פעם לקחת איזשהו טיפ ולהפעיל אותו, ואני אשמח שתשתמשו בדברים. בהצלחה לכולם.